באמת רגע? כן, אנחנו עוד רגע, אנחנו נעשה תרגולים. זה לא, זה שיעור פיזיקה, אנחנו פחות כותבים, יותר מתרגילים. סבבה, תודה. בכל מקרה, אני מסביר לכם שאנחנו מדברים על נושא של צירוף העתקים עוקבים. פעם עם הסיפור של הטיול שלי מירושלים ליפו, לנצרת וכו'. ואמרנו, בעצם יש שני וקטורים שהם בדו-ממד, אז מה שאנחנו עושים, אנחנו עובדים לפי כלל המשולש. עושים וקטור אחד, מחברים אליו את הוקטור השני, ואז מחברים וקטור שלישי, שהוא מתחילת הראשון לסוף השני. והשיטת עבודה פה היא יותר מדויקת, כי אנחנו עובדים גם עם אורך וגם עם זווית. יש את התרגול של החיבור וקטורים עוקבים, הוא עדיין אצלכם, מי שעדיין לא סגור עליו, הוא התחבור הזה, מי שצריך תרגול נוסף, נדאג לזה. ואז דיברנו שיש לנו בעצם גם עם העתקים ובו זמני, הסיפור עם החיפושים, אנחנו עדיין עובדים לפי כלל המשולש. אנחנו עובדים את הוקטורים אחד אחרי השני, ואז את הוקטור הכללי, ואנחנו גורלנו שהסדר עצמו לא מוכנה, אז קיבלנו את הכלל המשולש הזאת. חבר'ה, תסתכלו רק שאני אומר, אתה עושה קצת רעשי רקע עם המיקרופון. אוקיי. ואז שאנחנו המשכנו, דיברנו על מה קורה שיש לנו הרבה וקטורים, כלומר יותר משני וקטורים. ומה שאנחנו ראינו שעדיין עובדים לפי אותה שיטה. צריך לסרטט אותם אחד אחרי השני, אחד אחרי השני, ועדיין הוקטור הכללי זה הוקטור שמתחיל מתחילת הראשון לסוף האחרון. השיטה היא עדיין אותה שיטה. ובחלק השני של הנושא הזה דיברנו על חיסור וקטורים, שפה בעצם יש לנו, לצורך העניין, אני מתחיל לסרטוט, יש לנו את V1 ו-V3. זאת אומרת, יש לנו את הוקטור הכללי, מה שאנחנו עושים, אנחנו רוצים למצוא כמה זה V3 פחות V1, אז אנחנו עושים את התהליך של החיסור. אז אמרנו, זה קצת מורכב מבחינה רעיונית, אז הלכנו לשיטה הקלה, שיטה הקלה, אמרנו, במקום לעשות חיסור, עושים חיבור של המספר הנגדי. כלומר, במקום לעשות 2 פחות 3, עושים 2 ועוד מינוס 3, ואנחנו משתמשים בווקטורים נגדיים, שזה אותו וקטור, כלומר, האורך הוא אותו אורך, אבל הכיוון הוא כיוון הפוך. אתם רואים, יש לכם את B ומינוס B, ובעצם זהים עם זה שהחץ נמצא למטה מאשר למעלה. שאלות עד לשלב הזה, יש לי שאלות. אגב, אתם יכולים גם לכתוב את השאלות בצ'אט, אתם יכולים גם לכתוב לי הודעה פרטית בצ'אט אם יש לכם שאלה, ואתם לא רוצים שתקפו רק כזה, אז אפשר אותי גם מראשית בנושא הזה. יש שאלות עד עכשיו? מצוין. אז אנחנו רוצים עכשיו לדבר על פירוק וקטור לרכיבים. כלומר, אנחנו רוצים לקחת וקטור, ואמרנו שהרעיון הבעיה של פיזיקה, שהיא לא יודעת להתמודד עם קווים שהם אלכסוניים, אבל זו חניין יש עכשיו את הוקטור האדום. וקטור בכיוון צפון מזרח, נניח שזה איזשהו וקטור העתק, ואני רוצה לחשב אותו. אז הדרך שלי לחשב אותו, זה לפרק אותו לשני וקטורים שהם קלים יותר לעבוד, הווקטורים הכי קלים לעבוד, זה וקטורים שהם ישרים או מונחים. זאת אומרת, אם אני יכול, במקום להגיד צפון מזרח, אני יכול להגיד שיש וקטור אחד שהוא לכיוון צפון, ווקטור אחד לכיוון מזרח. אתם יכולים לראות שהחיבור של הווקטור הכחול והווקטור הכחול ביחד, ייתן לי את הווקטור האדום. מה שעשינו עד עכשיו, עשינו את התהליך ההפוך. חיברנו אותם וקיבלנו את האדום, עכשיו אני רוצה לקחת את האדום ולפרק אותו לשני הווקטורים האלה, והאמת היא, זה לא כזה מסובך. והרעיון הוא בעצם לפרק את זה בכוונה לשני קווים ישרים, שלא סתם הקווים האלה, הם קווים בציר X וציר Y. אז אם אני עכשיו לוקח את הדוגמה, אם אני מניח שהווקטור שלנו הוא וקטור 5, והכיוון שלו הוא 45 מעלות, מניח, אני יכול, אם אני מסרטט אותו, לבוא ולהגיד שהווקטור הכחול הוא 4 בכיוון X ו-3 בכיוון Y. כלומר, לקחתי עכשיו את שני הווקטורים, ובעצם חיברתי אותם מחדש. עכשיו, הדרך לעשות את זה, הדרך הכי פשוטה, זה פשוט לסרטט אותם. אתם מסרטטים את הוקטור, כן, לסרטט וקטור על הכתבי, אתם כבר יודעים, ומה שאתם עושים, אתם לוקחים ו... יציג זוהר, תסתכל. יציג, זה אתה? מיקרופון, בלי מיקרופון, אני לא יודע. טוב, לא. אז מה שאתם עושים, אתם לוקחים איזשהו וקטור אלכסוני,
ובעצם הופכים אותו למשולש ומשולש ישר וזווי, ואם אתם עושים את הסרטוט הזה, סרטוט טריוויאלי, אז אתם מקבלים את אורך הניצבים. אוקיי? אז זה העיקרון הזה. שאלות לגבי מה שאנחנו עושים פה? אוקיי, אז יש פה שאלה של איך אני יכול לדעת שזה בלב בשלוש והאפר בהוואי. אז אמרתי, מה שאני עושה, אני לוקח את הווקטור עצמו, יש הרבה רעשי רקע. באופן כללי, עדיף שתשתיקו את המיקרופונים שלכם, אלא אם כן אתם צריכים לדבר, ואז אנחנו נמנעים לרעשי רקע. אז ככה, אם אני לוקח עכשיו ומסרטט, תסתכלו על הקו האדום. אני עכשיו מסתכל עליו, בפועל אני בעצם יכול להפוך אותו למשולש ישר וזווית, אגב, יכלתי לעשות אותו גם למשולש ישר וזווית למטה, כלומר, הקו הכחול גם יכול להיות למטה, אבל תמיד הקו הכחול הייתי מקבל שהאורך שלו הוא אורך 4 בציר ה-X, והקו הסגול תמיד הייתי מקבל שהאורך שלו הוא 3 בכיוון Y. רק בעצם ככה זה תמיד היה עובד. זה ברור הנקודה הזאת? אתם נורא שקטים, אני לא מבין אם אתם מבינים או שפשוט אין לכם כל כך לדבר. השיעור מתמטיקה היה כל כך מתיש היום בבוקר? כן. לא, בסדר, והנה... רואי, זה לא שאלה על המצגת. אתה יכול להשתיק את כולם בבקשה, כי יש מלא רעשי רקע מעצבנים, ואנשים עדיין לא משתיקים את המיקרופונים שלהם. בואו נשתיק את האחרונים. תודה. בסדר. יא, חבר'ה, יש פה... מי נמצא פה בשם דנית אברהמי? מוכר לך השם הזה? אין לו אברהמי בבסף בקיטה, נכון? טוב, בכל מקרה, אני רוצה להמשיך. אז כמו שאני רוצה להראות לכם בעצם, השיטה, שהיא מצד אחד, היא בהתחלה נראית קצת מלחיצה, אבל ברגע שמתרגלים אותה, היא עובדת מאוד יפה, זה טריגונומטריה. עכשיו, אתם אמרתם שאתם למדתם טריגונומטריה באופן כללי עם אינגה, אני רק רוצה לוודא אם בטח אם אתם קצת זוכרים, ואם לא, אז אני אעשה עכשיו חזרה, אבל באופן כללי אני אתמקד בשתי פונקציות מרכזיות. אם יש לי איזשהו משולש ישר זווית, שאני קורא לצלעות שלו A, B ו-C, אתם רואים שיש לי פה בעצם משולש ישר זווית, A, B זה הניצבים, C זה היתר, והזווית שמול A היא אלפא, הגיוני A מול אלפא. אז מה שאני יכול לבוא ולעשות, אני יכול לדעת את האורך של A ו-B, אם יש לי את האורך של C ואת הגודל של זווית אלפא. והרעיון אומר, זה, אני פשוט מקליד את זה בפונקציה. כלומר, לצורך העניין, אם אני יודע את האורך של C ואת הגודל של אלפא, אז C כפול סינוס אלפא ייתן לי את האורך של A. ואם אני רוצה לדעת את האורך של B, אז אני אעשה את זה בעזרת C כפול קוסינוס A. כלומר, זה בעצם יש גם סינוס אלפא וגם קוסינוס אלפא, ושתי פונקציות שנמצאות אצלכם במחשבון. אתם אמורים, בדרך יצא לכם כבר להסתכל עליהם, ומה שאתם עושים, אתם כופלים אותם, אתם שומעים אותי חלש? רגע. טוב, אותו ננסה להגביר. לא היה פה הגברה של זה. קחו שנייה.
רגע. עכשיו אתם שומעים אותי מספיק טוב? אוקיי. עכשיו. טוב, אז אני רוצה להראות לכם דוגמה. נניח, אני אעשה את התרגיל הראשון ביחד, ואז אני אתן לכם קצת לתרגל לזה. נניח שיש לי וקטור שהוא באורך של 5 סנטימטר, והזווית שלו היא זווית של 45 מעלות. כלומר, בשאלה הזאת C הוא גודל של 5, ואלפא זה גודל של 45. אז מה שאני עושה, אם אני עכשיו, ובואו תנסו אתם להקיד במחשבון, תעשו 5 כפול סינוס אלפא. ותרשמו בצ'אט מה המספר שאתם מקבלים במחשבון אחרי שחישבתם. סינוס אלפא, סינוס, לא מינוס. סינוס זה פונקציה שנמצאת אתכם, S-I-N, אמורה להופיע לכם, זה בכל מחשבון מדעי זה נמצא. יפה, אז הנה אנחנו כבר רואים תשובות מתחילות להתקבל, זה באמת 3.53, זה, מקבלים מספר מאוד מאוד ארוך, אבל אנחנו, אתם יודעים, מקפידים על שתי ספרות. אז אם אני באמת שם המחשבון, 5 כפול סינוס אלפא, אני מקבל 3.53, כלומר זה האורך של צלע A. עכשיו אני רוצה למצוא גם את האורך של צלע B, אז אני אעשה את אותו דבר, אבל הפעם עם קוסינוס. אז תעשו חישוב C, הפעם כפול קוסינוס 45, ותראו איזה תוצאה אתם מקבלים. יפה. אז אם אתם באמת מקלידים במחשבון, להם נראה לי שיש לך בעיה עם המחשבון, כי את מקלידה שהמערכים לא נכונים, או שהוא במצב לא נכון. אבל באמת, גם ב, אם אני עושה את החישוב, אני מקבל שגם B שווה ל-3.53. שוב, אני כרגע לא נכנס להוכחות, ולא נכנס פה כרגע להגדרות, זה לא שיעור מתמטיקה. אני משתמש אך ורק בשתי הפונקציות האלה. כלומר, שיש לכם וקטור בגודל C, ואתם רוצים למצוא את A, B ושלו, אז אתם עושים את זה לפי שתי ההגדרות האלה, וגם לא צריך לזכור אותם בעל פה. זה לא משהו עכשיו אני מבקש לכם לזכור בעל פה, במבחן אני ארשום לכם את זה, זה מבחינתי כמו דף נוסחאות. עכשיו, בעצם קיבלנו פה מצב שהוא בהתחלה הוא יראה לכם מוזר, אבל בואו תנסו רגע לחשוב בעצמכם, למה בעצם A ו-B קיבלנו שהם גדלים שווים. מה גרם לזה שגם צלע A וגם הצלע B הן שוות אחת לשנייה? בואו תחשבו על זה רגע, ואז תוכלו לענות. אם אתם רוצים כבר ישר לענות, אז תשלחו לי הודעה פרטית בצ'אט, או להרים את היד, ואז אני אתן לכם פה זכות דיבור לדבר. אז בואו נשמע את יואב. כן, יואב. אתה יכול לדבר במיקרופון? כן. כן. אז כשדיברנו על זה ראינו שזווית של 45 מעלות זה זווית אופטימלית, נגיד כמו לזריקה. אז בעצם בהתקדמות בזווית של 45 מעלות יש אותה התקדמות גם ברוחק וגם בגובה. אוקיי. אבל למה קיבלנו את זה? למה A ו-B שוות אחת לשנייה? עזוב כרגע, עזוב כרגע את הפיזיקה של הדבר הזה. זה אנחנו נחזור לזה בהמשך. מבחינת מתמטיקה? כן, מבחינת גיאומטריה. אז אני צריך לחשוב רגע. אוקיי, אז בואו ניתן רגע הזדמנות לרוני לענות. כן, רוני. רוני, יש לך מיקרופון? שומעים? כן. אוקיי. אז בעצם גם הזווית השנייה היא תהיה 45 מעלות. סליחה, אני אשתרת. הזווית השנייה גם תהיה 45 מעלות. זאת אומרת, כשנשתמש עם הזווית השנייה, נקבל את אותו סינוס שקיבלנו כשחשבנו את A. אז בעצם זה 5 כפול מן 45 מעלות. לכן זה יוצא את הדבר. נכון. אז בעצם אפשר להסתכל על זה שאנחנו
אם אנחנו מדברים פה על זווית אחת של 45 מעלות, ואנחנו אמרנו שהמשולש הוא ישר זווית 90, זה אומר שהזווית השלישית גם צריכה להיות 45 מעלות. בפועל זה משולש ושוקיים, ולכן שני הניצבים באמת צריכים להיות שווים לעצמם. שר, אתה נראה לי שהתבלבלת. הצ'אט הזה הוא חלק מהשיעור. אתה לא משתמש בו עכשיו לכל מיני הודעות, ואתה לא מתחיל לדבר עם חברים שלך. יש לך שאלות, בשביל זה המקום של הצ'אט, לא לדברים אחרים. אתה רוצה לדבר עם חברים שלך, תעשה את זה בערוצים אחרים. רום, יש לך שאלה או שאתה רוצה להגיד משהו? לא. אוקיי. אז מה שעכשיו אני רוצה שאתם תעשו, שקצת תתרגלו את זה. כלומר, שמתי לכם פה עוד 4 וקטורים, וכל פעם אני נותן לכם את האורך ואת הזווית שלהם. ואני רוצה שבכל אחד מהם אתם מוצאים את A ו-B. כלומר, בעצם האורך של הוקטור זה C, זה בעצם ה-10, ואלפא זה 30. עכשיו, זה כולו להקליד למחשבון, אבל אמרתי, זה מה שדורש קצת זמן, אז בואו עכשיו כמה דקות, תחשבו את כל אחד מהוקטורים, אני אומר, לכל אחד מהוקטורים האלה, אני רוצה שתגידו לי את A ו-B, לפי החישובים של סינוס וקוסינוס. אז קחו כמה דקות לזה, ואז אנחנו נחזור ונפתור את זה ביחד. רואי, לא כתבת את הכיוונים של הוקטורים, אז איך להתייחס לזה? לכל הוקטורים, כאילו הם נראים לכיוון צפון-מזרח, כלומר, כמו שהם מופיעים בסרטוט okay. עצמו. בפועל זה לא משנה, כי גם אם הוקטור היה לכיוון השני, הייתם מפרק אותו ל-X ו-Y, אבל בכיוון השני. כן, אז איזה כיוון שאנחנו בוחרים? כן, כרגע זה לא משנה. אמרתי, בשביל הנוחות, תסרטט את כל הוקטורים, כאילו הם לפי המשולש בדוגמה. אוקיי. שחק, תרשום לי מה אתה מקליד. אני לא מבין, אתה אומר לי אירור בסדר, ואתה צריך להגיד לי מה אתה מקליד במחשבון. שחק, שלח לי צילום מסך בוואטסאפ של המחשבון, מה שאתה מקליד אותו. אוקיי.
כרגע תרשמו את התשובות בצד, אני אחר כך יעבור עליהם, נעבור עליהם ביחד. חבר'ה, מי שסיים את כל ארבעת התרגילים, תרימו יד או תכתבו הודעה בצ'אט שאני אראה איך אתם מתקדמים. טוב, חבר'ה, אז אני רואה שהרוב סיימו, ואני אגיד לכם, הבעיה שיש לי כרגע מגבלת זמן על השיעורים האלה, ועוד 5 דקות המערכת תעיף את כולנו מזה. אז מי שלא יסתדר עם התרגילים, אני אשלח לך את המצגת, נעבור על זה, מקסימום מחר, אנחנו, מחר אנחנו נעשה תרגול, ואין לכם זמן לעבור על זה. אבל רק ככה לעבור מבחינת התשובות שכולם יוכלו ולבוא ולהסתכל עליהן, אז אם אנחנו מסתכלים על הראשון, אז אנחנו בעצם מקבלים שיש לנו פה A שווה ל-5, B שווה ל-8.66. אם אנחנו מסתכלים על הוקטור השני, הפעם זה זווית 60, אז אנחנו מקבלים ש-A שווה ל-3.46 ו-B שווה ל-2. הייתי רוצה גם לעבור למשמעויות של זה, אבל כרגע לא ניכנס לזה. אם אנחנו מסתכלים על וקטור 3 בזווית 0, זה דווקא כן חשוב, כי אתם רואים שבזווית 0, בעצם ה-A הוא 0 עצמו, וה-B הוא 3 סנטימטר. והסיבה היא, כי באמת אם הוקטור הוא בזווית 0 לכיוון מזרח, אז אין לנו וקטור A, ונשאר רק וקטור B, ולכן הוא שווה בדיוק לוקטור C המקורי עצמו. ובכיוון האחר, אם אנחנו דווקא מסתכלים על וקטור שהוא בזווית של 90 מעלות, אז הסינוס שווה בדיוק לוקטור המקורי, והקוסינוס מתאפס, ולכן אין וקטור B. אז ראינו פה ככה כמה דוגמאות לגבי איך הדבר הזה בא לידי ביטוי. כן, שחק. איך זה הגיוני שיוצא וקטור של 0 סנטימטר? אני אומר, אם הוקטור, אם את כרגע הוקטור, תסתכל על הוקטור בזווית 0, זה אומר שהוקטור זז רק מזרח, נכון? נו. אז הוא אומר, A זה כאילו מראה על הוקטור בציר Y. למעלה למטה. אז אם הוקטור הוא זז מזרחה, אז אין לו רכיב של למעלה למטה. אז הוא שווה לאפס. אבל אז מה, הוקטור כאילו... כן, רוני. מה? אבל אז הוקטור כאילו הוא 0 סנטימטר אורך, לבנתי. כן. וקטור באורך סנטימטר הוא לא קיים. בפועל, אנחנו בעצם צריכים להשתמש בזה רק שהוקטור הוא אלכסוני. אם הוקטור הוא ישר, אתה לא צריך לעשות את זה, אבל רציתי להראות לך שגם וקטורים ישרים, עדיין טריגונומטרי יודעת להתמודד עם זה. גם בווקטור 0 וגם בווקטור 90, שזה בעצם לכיוון צפון. בסדר? עוד שאלות שמישהו רוצה לשאול? אוקיי, תקשיבו. עכשיו, מחר, מה שאנחנו נעשה, אני אשלח לכם היום תרגול. בנושא הזה, עכשיו התרגול הוא קצת, הוא תרגול גדול, בעצם תרגול מסכם, אז מחר לא יהיה לנו שיעור שבו אני אלמד אתכם חומר חדש, מחר יהיה לכם שיעור שנוכל לעבור על התרגול הזה. כלומר, אם יש לכם שאלות או דברים כאלה, אז יהיה נהיה זמין, זה יהיה בשעה 12, אלא אם כן שוב יהיה שינויים כאלה ואחרים. אבל דבר אחרון שכן רציתי להספיק לדבר, זה דווקא במדעים, יש קורס מאוד נחמד שמצאתי, שהולך, שאנחנו נוכל לעבוד איתו בפרק התורשה. בעצם הפרק הבא שאנחנו נדבר עליו הוא פרק תורשה. ויש קורס של מכון דוידסון, שהוא נקרא מה מסתתר בגנים. הקורס הזה, לפי מה שאני ראיתי כרגע, הוא מאוד מאוד צמוד לתוכנית הלימודים של משרד החינוך. כלומר, אם אנחנו לומדים אותו, זה בעצם במקום ללמוד בשיעורים, והוא מיועד ללמידה עצמית, זה אומר שאתם יכולים גם להתקדם בקצב שלכם, אפשר לסיים את הקורס הזה גם ביום, אם יושבים כמה שעות, ואפשר גם לפרוס אותו לשבוע, שבועיים.
זה מה שאתם תעשו, אתם בעצם תקבלו משימות שבוססות על הקורס הזה. עכשיו, כדי שאתם תהיו בקורס הזה, ובעיקר כדי שאני אוכל לנהל מעקב, אתם צריכים להירשם. אז מה שאני אעשה, אני אשלח לכם קישור בקבוצת וואטסאפ. מה שאני מבקש שהיום, עכשיו וכמה שיותר מוקדם, להיכנס לקישור, למלות את הפרטים שלכם, להירשם לקורס, ואז אתם בעצם כבר תוכלו להתקדם בקורס, אתם תראו קורס מאוד מאוד נחמד לעבודה, ואני גם יוכל לעקוב אחריכם ולתת לכם משימות נוספות. אז כרגע המשימה שלכם להיום היא משימה מאוד מאוד פשוטה, להיכנס לקישור שאני עומד לשלח ולהירשם לקורס, ואני גם אשלח לכם עכשיו את התרגול המסכם של הנושא הזה, וכמו שאמרתי, מחר בעצם יהיה לנו שיעור תרגול שאנחנו נוכל לבוא ולעבוד עליו. שאלות אחרונות, למי שיהיה? אוקיי, חבר'ה, אז אנחנו סיימנו להיום, אני כבר שולח לכם את שאר העדכונים דרך הקבוצת וואטסאפ, שיהיה לכם המשך יום נפלא.